סייעתא דשמיא, לעסוק את דרכנו בענייני ממונות. בסייעתא דשמיא, בעזרת השם יתברך, אנחנו מתקרבים ליום הדין הגדול, יום ראש השנה, וכמובן שאחריו בא יום הכיפורים. אז מן הראוי שנזכיר, גם שנה שעברה הזכרנו את הדברים, ראוי להזכיר את זה שוב. אנחנו מתקרבים לערב יום הכיפורים. בערב יום הכיפורים צריך לבוא מוכנים כדי לזכות לכפרה של יום הכיפורים. בערב יום הכיפורים, כן, אבל זהו, אז זה אני אומר, שערב יום הכיפורים צריך להתכונן אליו, ההכנות שעושים בערב יום הכיפורים כדי לזכות לכפרה של יום הכיפורים. בשביל לזכות לכפרה של יום הכיפורים צריך להתכונן כראוי. אז שאומרים ערב יום הכיפורים, זה לא בהכרח דווקא אותו יום שלפני יום כיפור. מראש חודש אלול כבר אנחנו בערב יום הכיפורים. למה? אדם שצריך לעשות חושבים ולחשב כל ההכנות של התשובה ושל מה שצריך לתקן, זה לא ברגע אחד. צריך זמן להתבונן ביישוב הדעת על כל הסדר יום, בין אדם למקום, בין אדם לחברו. אז איזה דבר שצריך לתת לו שימת לב מיוחדת מכל התרי"ג מצוות שאנחנו צריכים לעשות אותם בצורה הטובה ביותר, כרצון אדוננו מלך העולם. אז כבר אמרו חז"ל שקופה של אבונות מקטרגת והאבון של גזל מקטרג בראש. אז אני רוצה לקרוא בפניכם בסייעתא דשמיא את לשונו של רבינו המשנה ברורה, שבוע הבא, ערב ראשון הבא, כן? היורצייט של הרב החפץ חיים, זכותי הגן עלינו. הוא נפטר בתפרש צדיק ח' כמדומני, צדיק ג', אז 100 שנה בערך, כנראה, 90 שנה, כן, סליחה, אנחנו עכשיו בפ"ד, כן, נכון. אז שיעור זמן לא רע, לא מבוטל, אבל בכל אופן נקרא את לשונו. אומר הרב, והנה, אף על פי שגם בשאר ימות השנה מחויב לפייס למי שפשע כנגדו, מכל מקום, אם אין לו פנאי, הוא ממתין לפייסו על יום אחר. אבל בערב יום הכיפורים מחויב לתקן הכל, כדי שיתהר מכל עוונותיו. כדכתיב, כי ביום הזה יכפר עליכם מכל חטאותיכם, לטהר אתכם. וכל שכן, אם יש בידו מן הגזל והונאה, וכל דבר הנוגע בממון, יראה לתקן. וזהו המקטרג הגדול על האדם. כמו שאמרו חז"ל, שאה מלא עוונות, מי מקטרג? גזל מקטרג בראש. מסופר על החפץ חיים, באיזה בית מלון בעיר ורשה. ואז הוא היה צריך לכתוב איזשהו מכתב שהמלווה שם ביקש ממישהו אפשר את החתיכת דף, דף קטנה בשביל לכתוב על זה מה שהרב היה צריך לכתוב. הרב אמר לו, אתה ביקשת רשות? אמר לו, הרב, חתיכת דף קטנה, הרב, מה יש בזה? אמר לו הרב, המקטרג שיכול להיברות מהגזל של חתיכת דף קטנה יכול לשרוף את כל העיר ורשה. זה מה זה גזל מקטרג בראש. להיזהר מכל משהו של גזל. ואם יש לחברו בידו ממון שיש לו תביעה עליהם, יודיענו. אף על פי שחברו לא ידע מזה כלל. ועל כל פנים יסדר לפני הרב ומורה צדק העניין בשלמות ובאמת, בלא שקר, ולשאול האיך להתנהג. כללו של דבר, אומר המשנה ברורה, כל דבר שבממון לא יסמוך על הוראתו, כי היצר הרע יש לו היתרים הרבה. ושאר הציון כאן על המקום הוסיף עוד. ונראה פשוט, זה באיסור גזל והונאה, וכי היגבנה, זה ידוע שאוליו הניתק לעשה זה וישיב את הגזלה, אין רשאי להמתין עד ערב יום הכיפורים.
כל מה שאמרנו ערב יום הכיפורים, הוא מחפש יום שנעים לבקש סליחה. ערב יום כיפורים, כולם מבקשים סליחה, זה יותר נחמד, יותר נעים לו. אבל אם יש לו איזשהו עניין ממוני, אז הוא לא יכול לחכות עד יום, אין רשאי להמתין עד ערב יום הכיפורים. בכל שעה ושעה יש עליו חיוב עשה זו, והוא תיקונו של לב. ודו מיד יכול לעשה דאורייתא שחייבו חז"ל לעשותו בבוא זמנו, כמו לולב, ברכת המזון, קריאת שמע וכדומה. וכל שכן בזה שעבר מתחילה עליו דאורייתא. פה הוא הרי עבר עליו דאורייתא שלא תגזול. עכשיו הוא אומר, אני אחכה עם זה, אחכה להזדמנות מתאימה שיהיה לי נעים כדי לעבור לתקן את הלב, על זה שאני אחזיר את הגזל. רגע, רגע, אתה לא יכול לחכות עם זה. למה? כיוון שהלב עליך מוטל כל רגע ורגע, צריך לתקן את זה. הרי אפילו במצוות עשה שאין בה לב שקדם לה, כגון אדם שקם בבוקר, צריך לקרוא קריאת שמע, יכול להמתין עם זה? חייב להזדרז, רזיל מקדימים. כל שכן פה שהוא עבר עליו שלא תגזול. אז אם כן, למעשה, רואים כאן כמה חומרת העניין של ענייני ממונות שבין אדם לחברו, שהאדם צריך להקפיד על זה מאוד. יש עוד נשון במשנה ברורה, בסוף סימן תפרש זין. שם הרמ"א כותב, השולחן ערוך כותב, כל הקהל הוקים מלכות 40 אחר תפילת המנחה, שמתוך כך ייתן לליבו לשום מעבירות שבידו. עכשיו, איך מעמידים את זה שמקבל את המלכות? אומר המשנה הרמ"א, ואחוריו לדרום. אומר על זה המשנה ברורה, דרום ואחוריו לצפון. בא רק להפוקה שלא יהיה אחוריו למזרח או למערב, שהם מקומות שהשכינה שרויה שם. זאת אומרת, דעה ראשונה אומר המשנה ברורה, אין אף כמין הצפון דרום או דרום צפון, העיקר לא מערב מזרח מזרח מערב. למה? פני כבוד השכינה. כל זה דעה ראשונה. אבל אומר המשנה ברורה, התז כתב, דווקא יהפוך פניו לצפון. למה דווקא לצפון? שעיקר חטאת האדם הוא מחמת ממון. וכתיב, מצפון זהב יאתה. על כן מכניע עצמו לאותו צד להודיע שמשם בא לו החטא. עד כאן. וכן נוהגים. זאת אומרת, גם כשחוטפים מכות בערב יום הכיפורים, כמו שכתוב במנהג שמי אמרה לשולחן ערוך, זה מדגש על מה? על ענייני ממון שבן אדם לחברו, ולכן פניו לצפון. למה? להזכיר לבן אדם שעיקר חטאת האדם הוא על ענייני ממון. אז כיוון שכן, ראיתי ונתון לליבי לדון בדבר שהוא מצוי מאוד בענייני ממונות, והוא אדם קונה במכולת, נכנס לביאה לאושר עד, לרמי לוי, עושה קנייה כי יד השם הטובה עליו לכבוד שבת קודש. והוא קונה, נגיד דוגמה למשל, דוגמה שקראה לי, פעם אחת קראה לי, דוגמה שקראתה לי, והיא, אתה קניתי פעם אחת מיונז, מיונז, קופסה של מיונז, החשבונית אני רואה שחייבו אותי על שתי קופסאות. השאלה היא, האם אני מחויב, האם אני יכול לקחת לעצמי, בלי שנשאול את הסדרנים ואת האחראים שם, הרי אני שילמתי באשראי. שילמתי באשראי על המיונז, אה? אבל אני יוצא, מה, הנה, אם זה שילמתי, אז אני לא גוזל, מה הבעיה? לפי אתה שומר טענה טובה, מה אומר? למה? שילמתי על זה, טענה טובה, שתכף אמרו טוב, בוא נראה. דוגמה נוספת, אדם חייב לשלם ועד בית. או אדם ששולח את הילדים שלו לגנים, אז צריך לשלם דמי שכלול. כל מיני דברים כאלה שהסכמת בני אותו המקום, בני אותם השותפים, ההסכמה שלהם היא שמשלמים איזשהו סכום מסוים לצורך עניין שקשור לשותפות. כמו הדוגמה הקלאסית של ועד בית. ועד בית משלמים בצורה מסודרת כל דירה סכום שקבעו חברי הוועד בית, באופן שעל ידי זה מתחזקים את הניקיון ואת שאר ענייני הבניין. עכשיו הוא, לפני חצי שנה היה איזשהו סתימה, והוא מכספו שילם בשביל לשחרר את הסתימה. הוא פונה לוועד הבית, אומר להם, אני שילמתי מכספי. אמרו לו, אשריך ואשרי חלקך, מזכה הרבים. הוא אמר, מה זה מזכה הרבים? זה לא רק שלי, זה של כולם.
הוא מצטער, אם כרגע אין כסף בקופה, תסתדר בינתיים ככה. הוא שואל, הוא יכול לעכב לעצמו את תשלום הוועד בית כתמורה למה שהוא שילם על עלות פתיחת הסתימה, או לא? או למשל, דוגמה, הוא החליף כמה מנורות במסדרון של הבניין, בחשבונו הפרטי. עוד מנורה ועוד מנורה ועוד מנורה, והוא קונה מנורות טובות ואיכותיות, ועולה קצת כסף, מצטבר. הוא שואל, אני יכול לחשבן את זה עם תשלום הוועד בית ולקזז על דעת עצמי, בלי רשות של ממונה הוועד בית, או שאין לי את הרשות לעשות כך? וכן כל כיוצא בזה. האם אדם יכול על דעת עצמו לעשות פעולות בשביל שהוא חושב על פי הבנתו שמגיע לו? אז בדבר הזה באמת נידון בגמרא ומסכת בבא קמא דף חזיין. הנושא הוא, האם עביד איניש דינה לנפשה? זאת אומרת, האם אדם יכול לעשות לעצמו דין כדי לעשות מה שנראה לו לפי מה שהנתונים שבידו? הוא חושב שמגיע לו, וכיוון שכן, הוא רוצה לפעול בהתאם. הוא שילם רק על מיונז אחד, הוא חושב שהוא לא צריך לקנות לאף אחד, לא צריך לעמוד בתור ולהמתין ולחכות וכו'. ניגש למדף של המיונז, לוקח, שם העגלה, ממשיך הלאה. שילמתי על זה, מה זאת אומרת? מותר או אסור? אז בואו נלמד את ההלכה הזו. אז בגמרא מסכת בבא קמא, כמו שאמרנו, יש מחלוקת רבי יהודה ורב נחמן, האם עביד איניש דינה לנפשה או לא. שם היה מעשה בבור מים של שותפים, שסיכמו שיום מים, ביום שני שמעון דולה מים. כשהגיע שמעון ביום השני לדלות מים כפי ההסכם, הוא רואה שראובן תרוד בדליית מים כאילו לא הראה דבר, כאילו היה יום ראשון. אז הוא רצה לדעת מה לעשות, האם יוכל לפעול בדרך עצמאית כדי להציל את ממונו או לא. אז נחלקו בזה בגמרא, שם רבי נחמן ורבי רב נחמן ורבי יהודה. דעת רבי יהודה שלא עביד איניש דינה לנפשה. דעת רב נחמן, עביד איניש דינה לנפשה. מסבירה הגמרא. יפה. במקום שיש הפסד ממון לכולי עלמא, בין לרב נחמן בין לרבי יהודה, עביד איניש דינה לנפשה. אם הוא ימתין ויחכה עד שהוא ילך לבית הדין, יקבע תור, יגיעו תשלם דמי פתיחת תיק, תפתח תיק, יקבע לך זמן לדיון וכולי וכולי וכולי, בינתיים הבור יתרוקן והוא יישאר קרח מכאן ומכאן. לכן, בכל פסיידה, לא גזרו חכמים, הוא יכול לעשות דין לעצמו, להציל את ממונו. הנידון הוא כאשר אין הפסד. אז במקום שאין הפסד, לדעת רב נחמן, אפילו אחי, אפילו אחי יכול לעשות דין לעצמו. למה? כיוון שבדין הוא עושה. דעת רבי יהודה, שכיוון שהוא יכול לברר את הדין בבית הדין, ואין לו הפסד, יש משפט באיך, יש שופטים בישראל, כן? מכיר את הפתגם הזה, יש שופטים בישראל. אז תיגש לבית הדין, ותברר את הדין, אם מגיע לך או לא. מחלוקת הזו, היא מחלוקת אמוראית. על המחלוקת הזו יש מחלוקת ראשונים, מה המחלוקת כאן? זה מחלוקת של אסור או מותר, או מחלוקת של פטור או חייב. מה הנפקא מינה? אם זה מחלוקת של אסור או מותר, כללי הפסיקה הם אחרים מאילו המחלוקת פטור או חייב. כי פטור או חייב זה אומר שזה מחלוקת בדין ממוני. דין ממוני קיים עליו שההלכה כרב נחמן בדינה. עד כמה שההלכה כרב נחמן בדינה, ורב נחמן פסק שעביד איניש דינה לנפשה, אז באמת גם במקרה הזה, עביד איניש דינה לנפשה, וכך תהיה ההלכה. אבל אם נאמר שהנידון הוא האם מותר לי לעשות פעולה עצמאית בלי בדין, או אסור לי, אז אם כן זה עניין של איסור ויתר, אז לא תהיה ההלכה כרב נחמן, אלא כרב יהודה שפסק שלא עביד איניש דינה לנפשה. להלכה, הראש, הריף והרמב״ם, ורוב הראשונים לקטו, שהמחלוקת היא מחלוקת דינית ממונית, ממילא חזר להיות שההלכה כרב נחמן שסובר שעביד איניש דינה לנפשה. בדבר הזה יש כמה וכמה פרטי דינים, אותם נלמד בסייעתא דשמיא בלי נדר בשיעור שלנו, כדי שנדע אחרי זה
ודווקא מינה בדוגמאות שהבאנו לפניכם, האם אדם יכול לעשות דין לעצמו, להחליט לבד, לשלם או לא לשלם, לקחת מיונז מהמדף או אסור לו לקחת מיונז מהמדף, וכן על זה הדרך. אז בואו נלמד את הפרטים בזה. הנידון הראשון, כמו שהזכיר ידידינו כאן, יש בן בגבג. בן בגבג שם בסוגיה במסכת בבא קמא אומר שאדם צריך להיזהר שלא יהיה נתפס עליו כגנב. אל תעשה פעולות שתראה כגנב. וכרגיל גם בזה יש מחלוקת, האם זו הלכה או הנהגה. זאת אומרת, האם אסור לי להיראות כגנב? די לי. ובנושא פעולות של הוא נכנס בהיחווה, יוצא בהיחווה, נראה כמסתיר משהו מתחת לחליפה ויוצא, זה פעולה שאסורה מדי רבנן, או זה הנהגה טובה, למה למשוך אש? איך אומרים, איך אומר הפתגם הידוע? על ראש הגנב ואור הכובע. למה? הוא עושה כל מיני פעולות מחשידות. אז למה לעשות עצמך כמו גנב עם כובע בוער? תתנהג רגיל. תוציא את המיונז מהמדף, ותחזיק אותו ככה ביד, בצורה ברש גלה, ומי שיש לו טענות, תגיד לו, ידידי, יש לי חשבונית, בבקשה. חשבונית עם תאריך מהיום, לפני 20 דקות הייתי פה בקופה, ותסתכל בעגלה שלי, יש רק מיונז אחד, הנה המיונז השני, כמו שכתוב בחשבונית, שלא יהיה נתפס עליו כגנב. אז מחלוקת ראשונים, האם להסביר את זה כהלכה או כהנהגה. יפה. עכשיו, נבוא לדון פרט פרט. השולחן ערוך, בשונה מהרמב״ם, הרמב״ם, העתקתי פה את לשונו של הרמב״ם, שהדין הזה של עביד איניש דינה לנפשה, משמע בדברי הרמב״ם שהוא פתוח יותר ממה שהשולחן ערוך, כמו שנראה את לשונו, כתב. הרמב״ם כתב ככה, יש לו לאדם לעשות דין לעצמו, אם יש בידו כוח, שהועיל וחדת הוא עושה, וכהלכה הוא עושה, אינו חייב לתרוח ולבוא לבית דין. זאת אומרת, לשון הרמב"ם משמע, בכל דבר ממוני, כל עסק ממוני שיש לי, שיש לי את האפשרות לעשות מעשה, להציל את הממון שלי, ואני יכול להוכיח ולברר, שאני עושה כדת וכהלכה. זאת אומרת, ישבתי עם תלמיד חכם שמבין בדיני ממונות, אמרתי לו את פרטי הפרטים, בצורה מדויקת ומסודרת, פרטי המקרה, הוא אומר לי, תשמע, על פי הדין, זה שלך. ואני קם ועושה מעשה לבד, בלי בדין, אומר הרמב״ם, כיוון שכדת וכהלכה הוא עושה, יכול, אין בזה בעיה. זאת אומרת, הרמב״ם פסק את רב נחמן בצורה מוחלטת, בלי הגבלה. רב נחמן אמר שאדם יכול לעשות דין לעצמו גם כשהוא יכול ללכת לדין. מי אמר את החילוק? זה חילוק, אתה יודע, חילוק באותו רגע, לא באותו רגע. איפה כתוב את החילוק הזה? לא מצאנו חילוק כזה. לא ראיתי חילוק כזה בדברי הראשונים, בגמרא, אם באותו רגע או לאחר זמן. זה לא מצינו. אבל בכל אופן, השולחן ערוך העתיק את הדין בצורה אחרת מהרמב״ם. נקרא את לשון השולחן ערוך, לכל של משפט סימן ד', אומר מרן, יכול אדם לעשות דין לעצמו, אם רואה שלא ביד אחר שגזלו, יכול לקחתו מידו. ואם האחר עומד כנגדו, יכול להקותו, עד שיעניחנו. אפילו הוא דבר שאין בו הפסד אם ימתין עד שיעמידנו בדין. והוא שיוכל לברר ששלא הוא נוטל בדין, מכל מקום, אין לו רשות למשכנו בחובו. תכף נרחיב בזה יותר. זאת אומרת, השולחן ערוך העתיק את הדין רק לעניין גזלה. לא לכל עניין ממוני. ברמב"ם, כמו שראינו הלשון, כל דבר שיש דין ממוני ביני לבין חברי, ואני, יש לי כוח לעשות את הדין הזה, הדין הוא שיכול לעשות. לעומת זאת, בשולחן ערוך, דווקא כאשר זה עניין של גזל, שגזלו בידו, ואני עכשיו הולך לקחת חפץ שהוא שלי. דוגמה למשל, הוא לקח לי את השעון שלי, ואני עכשיו עושה פעולות לקחת את החפץ שלי בחזרה. מותר לי אפילו להקותו בשביל להחזיר את החפץ שלי בחזרה. אבל אם זה לא... מה יוצא מכאן? בוא נלמד את דברי השולחן ערוך. מה יוצא מכאן?
דווקא בדבר שהוא חפץ שלי שנמצא אצלך, אז יש לי את האפשרות לעשות פעולה, לקחת את זה ולהשיב את זה אליי. אבל אם זה לא אותו חפץ ממש, אז פה כבר נכנסנו למחלוקת אחרת. ישנה מחלוקת בין הריבש למורדכי. כאשר אני יודע שאתה חייב לי, דוגמה למעשה, שאלו את הרב זעפרני, יהודי שעבד כשכיר באיזה מקום, והיו חייבים לו סך נכבד של כסף. החברה נקלעה לקשיים, והוא שואל את הרב, האם אני אוכל להחרים, מה שנקרא, מחשבים מהמשרדים של החברה, ובזה לקבל את כספי, מה שמגיע לי כעובד בחברה. בידיעה או שלא בידיעה? יפה, ואם אין לו הפסד כספי, גם הוא כאלה מותר? אני שואל אותך, מה יהיה העדים אם לא יהיה הפסד כספי? זאת אומרת, הוא יוכל לבוא לתבוע אותו לדין תורה, ואחרי זה יוכל להוציא את זה בדינה ודיינה. אתה הולך יש איתך, בסדר. בוא נראה, יש מחלוקת מהר"ן וריבש. המהר"ן אומר, אין יותר. מה הראיה של המהר"ן? הגמרא מסכת ברכות. מה מסכת ברכות מספרת? מה אומר? לא, לא חייבו אותו. אין בדין, עדיין לא הגיע בדין. רק יש לו תלושי משכורת שהוא לא קיבל את הכסף הזה. לא קיבל את המשכורת. הוא אומר, אני צריך לחכות, לפתוח תיק בבית הדין עד שתקבעו טוב, עד שזה... הוא אומר, אני, זה ייקח סיפור ארוך. יש לי אחר אפשרות, אני במיידים, מרים כמה מחשבים, מוריד לאוטו, מוכר אותם בין איש מחשבים, אני יודע למי למכור, אתן לי מחיר טוב. אתה אומר שאסור. טוב. מהר"ן אומר שאסור כדבריך. מה הראיה של מהר"ן? מידע פרטי שלו? לא, לא מופע שיש מידע, צודק, בסדר. לא מופע שיש מידע, אבל מופע, אני יודע, כיסאות משרדיים, דברים כאלה שלא בלי להסתבך דברים אחרים. צודק, הערה נכונה, יפה. דעת מהר"ן שעשו, מה הראיה של מהר"ן? גמרא מסכת ברכות. מעשה שהיה ברב הונא, החמיצו לו 400 חביות יין. גמרא מסכת ברכות דף ה'. נכנסו אצלו לחכמים, אמרו לו, זה דין בלא דין. החמיצו, כן, מה אמרנו? החמיצו, כן? אמרת נראה לך, קברני סוביניון, בציר 82, חבית כזאת, אתה יודע כמה עולה? כמה אלפים טובים. וזה הפסד משמעותי ביותר, בפרט בזמן חז"ל, שהיין היה מסחר משמעותי בשוק. עכשיו, הוא, אמרו לו החכמים, מניח, הקדוש ברוך הוא, וכי חדשית, קודשא בריך הוא דאבי דינא ולא דינא? הקדוש ברוך הוא, שלום חשוד שהוא עושה דבר שלא כמשפט? הכל מדויק אצל השם יתברך. ואולי תחשוב מה אומר רב הונא, יש הסכם בין בעל הבית לאריס שיש זמורות, דהיינו ענפים של גפן, של מהעץ גפן שהאריס אמור לקבל, ואני בתור בעל הבית לא סיפקתי לו את הזמורות הללו. למה? כיוון שאותו אריס אני יודע בו שהוא מה שנקרא עושה השלמת ציוד מהזהו. אמרו לו חכמים, בתר גנבה גנוב וטעם הטעים. זאת אומרת, אדם שגונב מהגנב טוען טעם גניבה. מוכיח מכאן המהר"ן, מה אתה רואה? מה, רב הונא מה עשה פה? עשה דין לעצמו. מה זה עשה דין לעצמו? האריס מפסיד אותי. נעלם לי פתאום מחרשה, עולה 700 שקל. נעלם לי פתאום זה, נעלם לי דברים. אז אני מעכב לי את הזמורות שמגיע לו על החשבון. מה הבעיה? אבי דין, יש דין לנפשי. מוכיח מכאן המהר"ן שבדבר שזה לא אותו חפץ, אסור לך לקחת. תבע אותו לדין תורה. מה אומר? אבל אסור, אתה אומר שאסור, אפילו אחי אסור. אז לא, הוא יתבע אותו לדין תורה. הוא לא שאין הפסד, הוא יתבע אותו לדין תורה. יפה, אבל הוא תובע אותו לדין תורה, אחר כך הוא יחזיר לו את זה. בבדים. מה זה? לא, אין פה הפסד. אם הוא לא יפסיד את זה, כי יתבע אותו לדין תורה, זה הפסד. כי הוא מלא, התבר אותו לדין, ותחזיר אותו כסף, אז זה נפסד. לא, אז שם אין הכי באופן שהוא יפסיד, אז ודאי שמותר. אבל רק שאלתי באופן בשאלה רטורית, מה יהיה הדין בחיי גבר? אז תלוי, אם יש הפסד, אין הכי נעמי, אתה צודק, אז זה אבין יש גב, אבל אם אין הפסד, זאת אומרת, כרגע במיקרו הוא יפסיד, אבל במקרו הוא לא יפסיד, למה? מחר ילך לבית הדין, יתבע את החברה, וקצת סיבוב ארוך, אבל בסוף את הכסף שלו יקבל, הוא לא יפסיד את זה.
ממצא למעשה, אומר המורדכי, שאם אני לוקח חפץ אחר תמורת מה שמגיע לי, אסור. הריבש, רבי יצחק בר ששת, יש שדקדקו בדבריו, שיוצא שמותר לקחת חפץ אחר במקום. למה? אפית איניש דילה לנפשי גם בחפץ אחר תמורה. בא קצת החושן, פעמיים, גם בסימן צדיק זין, וגם בסימן שום צדיק, ושואל, מה נשם לך? איך ייתכן שתיקח חפץ תמורת חוב? מי שם לך להעריך? מי אתה שתוכל, מי שם לך תלך את הסמכות להעריך את הערך הממוני של הדבר, החפץ הזה שאתה רוצה לקחת, תמורת החוב שהוא, הכספי שהוא חייב לך? צריך בשביל זה בית דין. לבית דין יש... או... הוא בא אומר לפת, תחזיר את החפת הגדול, תחזיר את מה שמגיע, תחזיר את החפת הגדול. או, אתה עכשיו אומר משהו אחר. אתה אומר לתפוס בתורת משקול. או, זה משהו אחר. לתפוס בתורת משקול, אם זה לא חוב, מותר. כאן אנחנו מדברים שהוא רוצה לגבות את זה, לגבות את החוב מהחפת, לקחת את המחשב, למכור, והכסף ייכנס לכיסו. איתו אין לו כבר עסק. אתה אומר את משהו אחר? אם הוא לוקח את זה בתור משקול, מותר, בתנאי שזה לא חוב של הלוואה. כי חוב של הלוואה פסול בפורש בתורה. לא תבוא אל ביתו לעבוד עבותו. אפילו שליח בדין לא יכול להיכנס הבית, כמו כתוב בפסול, בחוץ תעמוד, והאיש אשר אתה נושב בו, יוציא אליך את העבות החוצה. זאת אומרת, יש איסור למשכן אפילו, כאשר זה נעשה עבור חוב. כאן אנחנו דנים כרגע לא על משקול, אלא על גביית החוב מהחפץ. אז כיוון שהוא פה בא לגבות, זה מחלוקת. כמו שראינו עכשיו. עכשיו, יש לנו עוד דין לגבי פיקדון. אם אני יודע שאתה חייב לי 100 שקל, באת למחרת, הפקדת אצלי לשמור לך על השעון. השעון שווה כמה? 100 שקל. והנה הוא חוזר אליי, אומר לי, תחזיר לי את השעון. ואז אני אומר לו, ידידי היקר והנכבד, תחזיר את המאה שקל, תקבל את השעון. מותר או אסור? מותר. על פי הפשט מותר, אבל הרדב"ז לפי זוהר הקדוש, והזוהר הקדוש, אנחנו מפקידים כל לילה בידיך, הפקיד רוחי, פדית אותי, אדוני אין אמת. זאת אומרת, אנחנו מאמינים וסומכים בהשם יתברך, שאנחנו מפקידים כביכול את הנשמה אצל השם יתברך, על דעת שהוא יחזיר לנו את הנשמה בבוקר. אומר הזוהר הקדוש, אין אדם נפטר מתוך שינה. הוא מתעורר, ואז הוא נפטר. זאת אומרת, אדם הלך לישון, אחרי גיל 120, 119, סוף 119, גיל בין 120, ואז הוא הולך לישון. בבוקר הוא לא מת מתוך שינה. הוא מתעורר, כך אומר הזוהר, הוא מתעורר, ואז הוא נפטר. למה? אני לא יודע מה זה מתעורר נשיקה. עכשיו אני גם כתוב בזוהר. כתוב בזוהר שהוא מתעורר, ואז הוא נפטר. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא כביכול מתגנב. הפקדת אצלי, קח בחזרה. אחרי שהחזרתי לך, יש לנו חשבון אחר. אומר הרדב"ז, אותו דבר גם כן, אדם שקיבל פיקדון מבעל חובו, אדם שהוא חשש, שהוא נושה בו, ועכשיו הוא רוצה להשתמש בפיקדון כמשקול, לא כן יעשה במקום אלו. והזוהר הקדוש אומר על זה דברים חמורים, שהוא לא מבני ישראל, וזה לא כדרך את דרכו של הקבור יתברך, שהקדוש ברוך הוא אין מעשיו כן, אז גם הוא לא יעשה כך. בסדר, כך זה על פי הזוהר הקדוש. בא קצת החושן, מביא את הזוהר הקדוש הזה, ואומר שגם בריטב"א מבואר ככה. זאת אומרת שכאשר יש פיקדון אצלי, אחרי שכבר אתה חייב לי כסף, אסור לי לעכב את הפיקדון תמורת החוב. מה שכן, כותבים הפוסקים, אם הפיקדון הוא היה לפני שנוצר חוב, זאת אומרת, באלף אלול הפקיד אצלי פיקדון. הלוואה נעשתה בתתווה אלול. ועכשיו, ביותחד אלול, הוא בא לקחת את הפיקדון. אז אני אומר לו, אתה זוכר שלפני שהלוויתי לך, יש לך פיקדון אצלי, נכון? אתה זוכר שאת משלשום הלוויתי לך, תשאיר את זה אצלי עד שתחזיר את החוב. זה אומרים הפוסקים, כיוון שהפיקדון נעשה לפני החוב, אז הדין הוא שיכול לעכב אצלו את הפיקדון. אז נמצא למעשה שגם בפיקדון לא פשוט הדבר לעשות דין לעצמו לעכב אצלו את הממון. ביביע עומר חלק ו, ביביע עומר חלק ו, שם נשאל הרב על אדם שהיה
שפנה לרב בשאלה כזאת. פלוני חייב לי כסף, עכשיו הוא שכח אצלי סכום. שכח אצלי סכום, אני יכול לעכב את זה אצלי? הוא לא הפקיד אצלי את הסכום. הוא היה אצלי פגישה, ומזרדה עם דולרים שכח על השולחן והלך. איך שוכחים כזה דבר? לא יודע, אבל הוא שכח. הוא שואל את הרב, אני יכול להשאיר את זה אצלי, לעכב את זה אצלי או לא? אז הרב העריך בתשובה, שגם אם נחוש לדעת הזוהר, זה דווקא כשהפקיד אצלי, פה שהוא שכח את זה אצלי, הוא לא נתן בי אמון שאני אשמור לו. הוא שכח את זה אצלי. אז פה בא לידי בהתר הממון שלו, כדי שאוכל לעכב את הממון ברשותי, מלהחזיר לו כדי לעשות דין לעצמי על זה שהוא חייב לי, ובזה אני אשיב לעצמי את הכסף. יש לי דון נוסף לגבי תלמיד חכם. האם תלמיד חכם יש לו יותר יכולת לעשות דין לעצמו או לא? למה? אומרת רמרה מסכת מועד קטן, כיוון שתלמיד חכם פסיק עליהם מילתא, דבר את בדבר, אז יוכל יותר לעשות פעולות כיוון שהוא יודע את ההלכה. גם בזה יש מחלוקת. השואל משיב, שואל משיב ויביע עומר, אבל למעשה הרב ויביע עומר כותב שאין הבדל בין תלמיד חכם לבין אדם רגיל. גם תלמיד חכם צריך לנהל בצורה נעימה עם בני אדם, וכשם שבאדם רגיל לא יוכל לתפוס חפץ עבור חוב שהוא חייב לו, כגון חוב של שכירות, כן? או חוב של שכירות פועלים שהוא עבד אצלו, כיוצא בזה, לא יוכל לתפוס לו בעבור זה, רק אם זה תפיסה של ממון. ממון תמורת ממון, זה כסף מול כסף, זה בסדר. אבל חפץ מול כסף, אז אנחנו טוענים את הטענה שהביאה קצת החושן, מי נתן לך את הסמכות להחליט שהשווי של החפץ הזה הוא כמו השווי של החוב שבידך? עוד הביא הרב בידיה אומר, מה הדינים כשעבר וגבר? זאת אומרת, הוא חייב לו 100 שקל, הוא ראה אצל שרון קסיו שהמחיר הממוצע שלו בשוק, בשוק זה 100 שקל, עבר וגבר. אז הרב בידיה אומר שם נותן תשובה שם בחלק ו, שאם כבר עבר וגבר לא נוציא מידו. כן? מי שהרב פעלים נטה להביא ראייה שאפילו לכתחילה יהיה מותר, אבל הרב שם כותב שזה רק לעניין שעבר וגבר. עוד יותר, באופן שהלווה איש ריקש ופטלטון. אדם שקשה להתעסק איתו, אש תוציא ממנו כסף, איך אומרים שם, תוציא מים מהסלע, יותר קל. אז הוא קשה להוציא ממנו כסף. אדם כזה, במקרים מסובכים מסוג זה, יוכל לעכב אצלו את החפץ בפרעון חובו. עד כאן בקיצור הפרטים שנלמדים בסימן ד' שיש אופנים שמותר לעשות דין לעצמו לכולי אלמה, כגון כמו שאמרנו, חפץ המבורר שהוא שלו, או בגזלה שבאה בא לגזול אותו, וכן כל כך יוצא בזה, שאז הדבר הוא ברור שמותר לעשות דין לעצמו, וישנם אופנים כמו שאמרנו שהם שנויים במחלוקת, מה הדין בנידונים שאמרנו עכשיו? אז בואו נלך דבר דבר. אם הוא קנה מיונז, כמו שאמרנו, קופסה של מיונז, נגיד, עולה 15 שקל. וחייבו אותו שתי מיונז. עכשיו, כשהוא בא לקחת עוד מיונז, הוא עושה פה איזה שומה? מעריך את הערך של ה-15 שקל, או שזה דבר קצוב וברור? קצוב וברור, יש מחירו על המיונז, זה המחיר. הוא הולך ומוציא את זה מהמדף, הוא מוציא כמו שהוא מוציא את הכסף, ממש. אז במקרה כזה... זה באותו רגע, זה היה באותו רגע. העסקה הייתה עכשיו. הוא יצא מהסופר, הוא איש אחראי, לפני שהוא מפרק את העגלה, עובר על החשבונית. הוא רואה שחייבים אותו על שתי מיונז. איזה שתי מיונז? אני באתי פה מהזה בשביל המבצע, עכשיו חייבו אותי, כל מה שחזכתי במבצע, בזבזתי במיונז הזה. אז הוא רוצה לחזור למדפים, להוציא מיונז מהמדף. עכשיו, לך תחכה לקופה ראשית, בתור שיכול לקחת. אז פה יש את הנידון הנוסף, מה שהזכיר כאן מקודם, שלא יהיה נתפס עליו כגנב. זאת אומרת, לא יכניס את תחת כנפי כסותו ויצא ככה מתאים לכל עבר, שאז הוא מחשיד את עצמו, הוא יראה גנב, בפרט אם הוא ידי שומר תורה ומצוות, שיש לו חסדות של שומר תורה ומצוות, יש בדבר משום חילול השם. לכן הפוך, יצא בראש מורם, יכול לקחת את שלו. למה? כי עד כמה שהוא מוציא פריט שהערך שלו קצוב וברור וכתוב מפורש בחשבונית, אז כל אחד יכול להוכיח את זה. בוא תבדוק פה.
זה בעגלה מה שיש לי רק מול נזר אחד, אז הנה נמצא שיש פה עוד אחד. מה קורה כאשר הוא קנה כמה מוצרים, ועכשיו מוצר אחד לא היה טוב או משהו כזה, אומר, תשמע, כמה זה עולה? 19.90? אני אקנה ציפור מוצר אחרי זה, גם 19.90. במקום זה, פה כבר הוא מסתבך. למה? אתה עושה במקום, לא ברור שפה כבר אנחנו נוכל לומר שזה כמו כסף תמורת כסף. למה? אתה עושה שערוך, אתה מעריך כמה זה שווה, ואתה רוצה לשער את זה בזה בשביל להציע את הערך של זה בזה. זה לא ברור. פה כבר צריך שומה. אם צריך שומה, אז פה כבר נכנסנו למחלוקת המערם והריבש, ואז בזה לכתחילה לא יתפוס. אם תפס כבר עשה מעשה מותר. יפה. אז פה אומר הערה נכונה. הרי לכאורה, כמו שעל זה יש מחיר של, עם המספר מדויק, גם על זה יש מחיר. מה ההבדל? הנקודה היא שבחשבונית לא כתוב את המוצר האחר. מה כתוב בחשבונית? שתי מיונז. עכשיו הוא נתפס עליו כגנב. נכון, אבל בחשבונית הוא לא... כשהוא לקח, הפריט הזה שהוא לוקח עכשיו תמורת הפריט האחר שכתוב בחשבונית, לא מופיע בחשבונית. עכשיו יגידו לו, איך לקחת את זה? ומה, שילמתי על זה, תראה לי בחשבונית. לא כתוב, הוא התפס עליו כגנב, זה בעיה. אז לכן במקרה כזה הוא יצטרך, אחד מהשתיים, או אם יש לו את האפשרות לעמוד ולהוכיח, תראה שבוא נחשבן, תקח מחשב, תבדוק, שתי חלב, ארבע לחם, אפולה, גזר, וכו'. תראה, יוצא בחשבון חסר 19.90. זה במקום החפץ הזה, אז הוא הוכיח לו, אז פה אין לו בעיה, לא נתפס עליו כגנב. אבל אם הוא אין לו את האומץ לכך, או שאין לו זמן וכו', ויכול לבצר מצב בפרט בפרט אם זה בעיה שחילול השם, אז זה לא דיברנו. למה? הנה, אתם רואים, החרדים, בפרט מי שרוצה להגיד, אלה הדתיים האלה וכו', אז בקלות מוציאים, תופלים מהאשמות, בלי לבדוק, בלי להסתכל, העיקר להגיד דברים. אבל בכל אופן, תחתחילה, כמו שאומר, בעיקר הדין, אם הוא יכול להוכיח, אם החינמי, זה כמו מיונז במיונז, זה אותו דבר, כיוון שהמחיר נקום. אבל אם לא, זה בעיה. במקרה של הוועד בית, צריך לדעת באופן כללי, שהגרא כותב בסימן קופסא מחדל לבדחו של משפט, סעיף קטן ת', העתקתי כאן את לשונו, שכל השותפים בענייני שותפותן, הם כבית דין הגדול, אפילו בלא קניין. זאת אומרת, אתה אומר, תשמע, אלה מחליטים מה שהם רוצים, קובעים פה מחירים, עושקים את האנשים וכו' וכו'. אם הוועד בית הוא נעשה בצורה מסודרת, שמעמד של רוב הדיירים, פרסמו את הכל כמו שצריך, הכל לפי התקנות, בפרט אם יש מנהג ברור, וכך מנהג השותפים, היום אנחנו כולנו שותפים, כל השותפים בבניין, זה יש לו דין של שותף. כולנו שותפים בבניינים המשותפים שאנחנו גרים, כל בניין מגורים, כל הדיירים הם שותפים בחדר המדרגות. נפקא מינה למשל דוגמה לעניין בדיקת חמץ. אם אין עליי כיהודי ירא שמיים בתקדק במצוות לבדוק את החמץ בכל השטחים המשותפים. זה אומר במבואה לדירה שלי, זה אומר בגג, כי הגג הוא משותף לכולנו, ולכן אם אין ועד בית של ירא שמיים שהם לא אחראים לדברים האלה, אני בתור ראשון צריך לשים לב לזה. או דוגמה אחרת, בשמיטה, יש גינה של הבניין, הגינה היא משותפת לכולנו. האם נוכל לשתול שם שתילים בימי השמיטה? לא נוכל, לא נוכל לתת לזה יד. אני צריך לגלות דעתי שאתה, ועד בית שאני משלם, זה לא על הגינות, כן. לגבי קשרות של מזוזות כן. כמה על המזוזה שלך, בכניסה שלך, איפה שאתה נכנס, מה שאתה, במה שאתה שותף, אתה שותף למעשה במבואה שקשורה אליך, כן, בעיקר, ובגג. זה בעיקר השותפות. בזה אתה צריך לשים לב. וסתם בלי, בלי קשר, בשביל זיכוי הרבים, להעיר את תשומת לב של הוועד בית לכולם. אתה משתמש בזה. אז אתה שותף בזה. אתה בתור דייר בבניין, אף אחד מהדיירים או מהוועד הבית יש לך זכות קניינית כשותף בעצם מיותך בעל דירה בבניין הזה. וכיוון שזה דרך כניסתך ויציאתך, אתה צריך לבדוק באחריות שלך כחלק מהשותפים, כאחד חלקי כולם, שצריכים כולם לשים לב גם למזוזה כשצריך לעניין המזוזה, גם לעניין בדיקת חמץ, או לעניין שפתח כמו שדיברנו, וכן לכל שאר הדינים והעניינים. אז כיוון שכן, יש לנו מנהג השותפים. שהוא גם בבניין שכולם דתיים, הוא גם רבת אביב שם. אז יש לו מצווה. גדולה של זיכוי הרבים.
הוא צריך לדאוג לעשות דרכי נועם וזכות אותם. יפה. אז אתה תצטרך לטרוח. או, מה זה טריטוריה שלו? כמו שאמרנו מקודם. דרך כניסתך ויציאתך, יפה. כל מקום שלו. ולא רק זה, גם בגג. מחר יש זיפות גג. מתקשרים אליך, אומר רבנו, שים זיפות לגג. אתה שותף. שים כמה שקלים גם כשקשורים אליך. למה? כי גם לך יש שותפות בגג. בכל מה שאתה שותף, יש לך אחריות בזה. מה שקשור לנו רק... אם הבעל מחליט שהוא לא רוצה שיהיה בזה בבניין. הבעל מחליט? אתה צריך להתמודד איתו. בתור דייר יש לך את הסמכות לומר, לא מקובל עליי כפייה חילונית. כמו שלא מקובל עליכם כפייה דתית, אז לא מקובל עליי כפייה חילונית. ואם אני רוצה לעשות רצון השם שציווה לעשות מזוזות בביתך, בכניסתך לביתך, אז אנחנו נעשה מזוזות, והם לא יכולים למנוע את זה. אז זה החוק. בסדר. החוק לא יכול לעקור דין תורה. והדין תורה שריר ובריר וקיים. אז רק בוא נסיים את הנקודה שלגבי ועד בית או כל חיוב כזה, אדם שמגיע לו משהו כגון שהוא שילם לפתיחת סתימה, קנה מנורות לבניין, כל דברים כאלה, פה זה יותר קל. למה? הוא לא מוציא מרשות אחרת, הוא לא מוציא מהרשות של הנתבע, הוא מעכב ברשותו כסף שברשותו, אז זה כבר הרבה יותר קל. וכיוון שכן, הוא יוכל לומר לוועד הבית, זה החשבונית, יוכיח להם, זה החשבונית, שילמתי על הסתימה של הבניין, של הצינור המשותף לבניין, סך כך וכך, אי לכך ובהתאם לזאת, אני מתכזז בתשלומי ועד הבית, כן? אז מה השאלה? אם זה חייב דתיים, אבל הם לא ישבו להתקבל את אותם מחלבותים. אז עוד פעם, אתה לא יכול לחייב את השותפים בדברים שלא מעיקר הדין. מעיקר הדין, מזוזה, אם אתה מחויב, זאת אומרת, אם יש חובה הלכתית, אז אתה מחויב. אם אתה לא מחויב, אז לא רק שאתה לא מחויב, זהו, אז אם הלכתית אתה לא מחויב, זאת אומרת, לא הייתה בעיה של רטובות בעזר של המזוזות. או שפעם אחרונה שבדקו את המזוזות היו במצב תקין וטוב ואיכותי ולא עבר הרבה זמן, לא עבר יותר משבע שנים למשל, או שלוש וחצי שנים, כן, המנהג נגמר פעמיים בשמיטה לבדוק, כן? הפעמיים בשמיטה זה שלוש וחצי שנים לבדוק. לא עבר הזמן הזה, לפני שנתיים בדקו, לא תוכל לחייב אותם לבדוק. אפילו שאתה רוצה, מרגיש שצריך להחמיר פה יותר, אם אתה רוצה תשלם מכספך, אבל אתה לא תוכל לחייב אותם. אבל אם עבר הזמן ויש חשש סביר שהמזוזות לא כשרות, אז הנה חיניים, במקרה כזה יהיה הדין שתוכל אפילו לקפות אותם, כיוון שאם זה חובה על פי הדין, תוכל גם לקפות את השותפים, כי גם הם יהודים וגם הם צריכים לשמור תורה ומצוות. ברוך ה' לעולם.